וכך דקות היינו שם למטה. ענות שקט, ענות. אדם, ממך לא ציפיתי. כאמור, אנחנו על שפת מפל סירה. מי שראה את זה מלמטה ומי שרואה את זה מהצד מבין שאנחנו נמצאים כרגע מעל אוויר פחות או יותר. יש כאן מדרגה. נחל סירה מנקז את רמת סירה, שזה החלק שממערב לנו, שמה השמש, אז ממערב לנו, ואנחנו הולכים עכשיו בין נחל סירה לכיוון הפיסטין שרואים שם, לא נעלה עליו, ובעוד בערך 2 קילומטר, תסתכלו על התוואי, זה בערך 20 דקות, נעצור לארוחת בוקר. פיקנה חסירה, עלינו מסביב. מה? לא, אתה מסריטה, עמית אמר לי, אפשר לשבור בבית. מה היה אפשר לשבור בבית? אוקיי, כשמגיעים למפל, אז לא קופצים מהמפל. בסדר? לא קופצים מהמפל. מפלים, אחר כך נמשיך ללכת, יש לנו פטריות ועניינים. ומה שעמדתי עליו קודם, או כל הדבנונים הלבנים הקטנים האלה שיש בתוך המסלם, איפה שאנחנו עומדים עכשיו, מה שאני עומד עליו עכשיו, תראו, זה משתלה כזה של בולבוסים. מה זה בולבוס? בולבוס בעברית תפוח אדמה. מנדלה מוכר ספרים וירקן. מה זה באמת? אנחנו לא באמת יודעים. זאת אומרת, בולבוסים כמעט תמיד עשויים מגיר, ויש להם צורה עגולה, כאשר ככל שהם גדולים יותר, הם פחוסים יותר. אם הבולבוס הוא קטן, הוא יהיה כמעט כדור. ככל שהוא יותר רחב, הוא יותר פחות. איך נוצרים בולבוסים? כמו שאמרתי, אנחנו לא יודעים. התיאוריה המובילה אומרת, על קרקעית הים שוקע חומר אורגני, שלד של דג או משהו כזה, וסביבו מתחיל להיווצר מעטפת גירנית שכל הזמן נוצרת. איך הדבר הזה מסביר היווצרות של בולבוסים, אני לא מבין. כי אני מבין איך מצטבר גיר מעליו, לא איך מצטבר גיר מתחתיו. אבל אני לא גיאולוג, אז אני לא חייב להסביר את הכל. זו עדיין התיאוריה שרואים בספרים. איפה אופר? ידיד לאופר שקרא את זה בספרים אחרים. אני אומר משהו אחר. בתוך הדייסה הזו, שהיא קרקעית הים, שהיא חולית, היא עוד לא סלע, היא מין חול כזה, יש גם נקודות שבהן יש שאריות של חומר אורגני. מכל מיני סיבות, הנקודות האלה מתפקדות כאלקטרודות בשדה חשמלי. זאת אומרת, הן מושכות אליהן יונים, אטומים מסוגים מסוימים,
והאיונים האלה מצטברים בצורה כדורית מסביב לאותה, אלקטרודה בשדה החשמלי. עם הזמן הדבר הזה, כל הדייסה הזו, חיונית כדי להסביר איך זה נוצר במרחב ולא רק מעל נקודה. עם הזמן כל הדבר הזה מתייבש והופך לסלע, וככה אנחנו מקבלים את הצורה הגלגלה. באמת אם פותחים בולבוס כזה, פותחים אותו או על קו המשווה שלו, בחלקם יש כזה, או סתם פותחים, מוצאים חומר אורגני, שאריות של חומר אורגני באמצע, וכמו בכל ניסוי מדעי, בערך ב-50% זה מספיק כדי להוכיח את התיאוריה. אז בערך ב-50% מוצאים שאריות של חומר אורגני בפנים, בשאר לא, אז זה תיאוריה אחרת. מה מוצאים בשאר? סתם גיר? לא מוצאים כלום. זאת אומרת, לא משהו שאנחנו יכולים להגיד, אופה, מצאנו. רק בארכיאולוגיה וגיאולוגיה. לא, גם בפיזיקה. ניסוי נחשב מוצלח, אם צריך לזרוק לכל היותר פלטים מהתוצאות. אז אלה... איפה למדת, המסכן שלי? אז אלה הבולבוסים, אנחנו ממשיכים פה בזהירות. אמרתי, מסכן שלי. זה אפילו הדסה... את התאורות שלה? קיצור, יש תקריות אחרות בארץ, או היו, הייתה בשער המשך, יש בטימנה, יש תקריות קטנות, 1.5 מטר במקומות נוספים, זו הכי גדולה. אחרי שאכלנו פיזי והתמלאנו באותו רוחני, אנחנו יכולים להמשיך, אנחנו נרד פה עם